חגיגה, אירוע, הפקה בשטח הפתוח. הכירו את פורשור, מומחים לשירותים ניידים מפוארים מאטמוספירה אחרת. תאים מעוצבים בשיש יוקרתי, ברזים ומתקנים ללא מגע יד בכל תא, מיזוג מבוסם עוצמתי, מערכת וקום ללא ריחות, מתזי לחץ מים פנימיים להברקת אסלות אוטומטית, מערכות גיבוי כפולות למניעת תקלות והשבתה, מגיעים לכל מקום וכל שטח ובזמן. וכל זה כולל שירותי ניקיון ושמירת חפצים, ליווי אישי וטכני של אנשי צוות מקצועיים בזמן האירוע, ביקור מקדים ללא עלות נוספת. כי הצלחת האירוע שלכם חשובה לנו ולכם. רוצים לשדרג? להוסיף? להנגיש? בחירת מוסיקת סטריאו בתאים, אופציה לתא נגיש ומעלון תקני, אפשרות לחשמל ומים עצמאי, תאים מתקדמים לחלות, הפקות ואיפור, חדר משתנות מהודר, חדר נטלה, ואפילו הנחות מיוחדות ופריסה לתשלומים למשריינים מוקדם.